יש פה כמה פרצופים מוכרים, שלום לכם, וגם כמה לא מוכרים, אז גם ברוכים הבאים. כמה שמראים את עצמם, וכמה מאחורי הפרגוד, אז גם נעים מאוד לכולם. שלום, אני שמח לראות את מי שאני מכיר, ומברך את מי שאני לא מכיר. מה שאני אבקש רק בכלל סדר השיעור, אני מזמין כל מי שרוצה כמובן להשתתף ולהעיר, רק נבקש, ברירת מחדל זה מיקרופון מושתק, וכחלת יש ראשי רקע וקשה להעביר שיעור במצב כזה, ומי שירצה להעיר, אז הוא מוזמן בשמחה לפתוח את המיקרופון ולהעיר. אז אני אתחיל מהנושא המיוחד של השיעור הזה, מה נשתנה, שזה לא פעם בשנה שאני מעביר אותו. תמיד אני פותח באיזושהי התנצלות, שבטח אנשים שואלים מה לי וללמד מה נשתנה לאנשים מבוגרים, שכן מה נשתנה זה תפקיד הילד בסדר. אז אני רוצה לשתף אתכם בדברים ששמעתי מאמא שלי, שזוג חברים שלה שיש להם 11 ילדים, שהשנה החליטו לערוך את הסדר לבד, ודיברו כאילו איך מתמודדים עם הקושי הזה, אז אמרה לה חברה שלה, שהיא התחילה ללמוד להגיד מה נשתנה, כי השנה זה התפקיד שלה. וכשהיא דנה עם בעלה, מי אומר מה נשתנה בסדר השנה, אז בעלה אמר לה, את צעירה יותר ממני, אז זה התפקיד שלך. אז מתברר שדברים שלא העלינו על דעתנו, הזויים, באמת הזויים, אבל הם נכונים לעת הזאת, שהשנה גם אנשים מבוגרים צריכים ללמוד מה נשתנה. ובאמת השנה הזאת היא שונה מכל השנים, לא רק הלילה הזה שונה, אלא השנה הזאת שונה. אני יכול לומר לי המסר שאני הכי חשוב לי להעביר לכם, מצידי זה הדבר המרכזי שתיקחו מהשיעור, כל השאר בונוס. אבל המסר הכי חשוב הוא שהחשיבות של ההפנמה שהשנה הזאת שונה מכל השנים. ובשונה מכל מצב אחר, שבו כשקשה לנו, כשיש לנו קשיים, אתגרים, שאחד מהעצות הכי חשובות שאנחנו מקבלים זה להיאבק על התפקוד הרגיל, להבין שזה מחסן, שזה נותן כוח, אנחנו חייבים להפנים שהשנה התפקוד הרגיל, כשהוא נעשה בחוץ, תפקוד רגיל שכולל מפגש עם אנשים נוספים, הוא פשוט מסכן חיים. ולכן יש לנו קודם כל חובה לצעוק שהשנה הזאת שונה מכל השנים. כשמצליחים להפנים את זה, אז מצליחים גם להסתכל על הכל מהזווית הנכונה. ברור שהנגזרות מהזווית הזאת הן כמובן לא מתאימות לכל אחד, וכל אחד מהמקום שהוא נמצא עם ההתאמות שהוא צריך לערוך. אבל כל עוד שלא מפנימים שהשנה הזאת שונה מכל השנים, כל עוד שחושבים שהדבר הכי נכון הוא לנסות להמשיך כל מה שעשינו קודם רק בתוך המגבלות, אנחנו חוטאים לעצמנו, ובעיקר אנחנו חוטאים לאחרים. אז לכן ממש, אני אומר, זה המסר של השיעור, שהשנה הזאת שונה מכל השנים, שבשנה הזאת אנחנו נעבוד את השם בעוז, מתוך הבית, שאנחנו בתוך הבית נהיה חזקים, שאנחנו בתוך הבית נעשה הכל כמו שצריך בעוצמה גדולה, אבל כן, אנחנו חייבים להפנים שהחוץ בעצם לא קיים. ולכן אני אומר, לא להתאמץ ללכת למניין, לא לעשות קונצים ושטיקים ופטנטים, שיהיה 10 בחצר עם כל מיני במרחקים, אני רק אומר, ריקושטים מהשטח, בסדר? יש מניינים שלא עומדים בתקנות האלה. הדרך היחידה לבאר את המניינים שלא עומדים בתקנות, זה להוריד את בכלל את הציפייה למניין. אין מניין, בסדר? ככה אני אומר לקהילה שלי. קניות, משלוחים, כל מי שיכול, כן? ועוד ועוד ועוד, פשוט להפנים את זה, שהשנה הזאת שונה מכל השנים. אז היות ואנחנו בשנה משונה, עוד יותר חייבים ללמוד להתכונן לפסח. אז זה מה שאנחנו נעשה עכשיו, ננסה ללמוד מה נשתנה. כשמי שכבר עיין בדף מקורות, אני אשתף אותו עם כולם, היה יכול לראות שאני ממחזר,
שזה, אני מאוד בעד מחזור, רק שתדעו, אפילו תפסתם אותי, בסדר? זו דרשת שבת הגדול שהעברתי בקהילה שלי לפני 4 שנים. השנה, אני יכול לומר, זו פעם ראשונה שאני הולך להקליט את דרשת שבת הגדול, מעולם זה לא קרה לי, כי אני מעביר אותה לא בזום בשבת, בסדר, אני נגד זה, אני מעביר אותה במוצאי שבת. אני גם אתן לכם רמז, זה הולך להיות על... ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. בסדר, נלך ללמוד על קורבן פסח, איך מוני משחית מלהיכנס הביתה. נגמר הרמז, אוקיי? וזו הדרשה מלפני כמה שנים, וזה בסדר למחזר, אוקיי? בואו נתחיל ממה נשתנה שמוכר לכולם, שנראה לנו איזה עניין ממש לתינוקות. אבל האמת היא שזה מעורר המון שאלות, שרואה שגם המבוגרים ישאלו את עצמם. ובעיתי והטקס הזה, שהילד עומד על הכיסא ושר מה נשתנה, כן? נתחיל מזה ש... זה שאלות שילד בכלל לא אמור לשאול אותם. טוב, אני יודע מה הפתרון. הפתרון הוא שהוא הולך לגן, נכון? שמלמדים אותו. וזה נכון, זה טוב ללכת למערכת חינוכית, זה טוב שמלמדים, שמתכוננים ליל הסדר. ובכל זאת, כל מי שזוכר את עצמו כילד, הוא היום ילדים או נכדים, הוא מיד יודע שזה קצת גדול עליהם השאלות האלה, כן? אני זוכר את עצמי, זוכר, סיפרו לי, כן? כשהייתי בגן, אז הייתי תקליט שבור, מושג שצריך להסביר אותו היום. תקליט שבור זה פעם מהתקליטים, כשהייתי ילד, זה מה שהיה. אני נולדתי לפני הקסטות. מהסריטה על התקליט, אז המחט לא הייתה יכולה לזוז, אז הוא היה חוזר על עצמו. אז היה לי את התקליט השבור הבא. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצא, הלילה הזה מכל הלילות, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה מכל הלילות. להמשיך? לא צריך, נכון? אוקיי. עכשיו זה ברור לכולם שאיכשהו מה נשתנה, הולך עם הרעיון שהלילה צריך להיות שונה. רק השאלה, אני שואל בפתח הדברים, זה למה הכוונה שהוא שונה? ודומני שאולי החוויה היא שזה משונה. זה בעצם הכוונה שלנו. אנחנו חורגים מהשגרה, אנחנו עושים דברים שבדרך כלל לא עושים אותם, וכמעט ברור שזה הולך ביחד עם מושג אחר שמופיע בגמרא, וזה המושג כדי שיראו תינוקות וישאלו. אנחנו בעצם מעוניינים לעודד ילדים לשאול, ילדים מטבע הדברים, כשהם רואים משהו שהם לא רגילים לו, כשהם רואים משהו שהוא יוצא דופן, אז הם סקרנים והם שואלים. אני פעם שמעתי הרצאה מאוד, שמאוד דיברה אליה, מאוד יחסה אל הלב בזום, שזה פרופסור לחינוך, סליחה שאני לא זוכר את שמו, שאלו אותו איך לעודד יצירתיות אצל ילדים, והתשובה שלו הייתה, לא צריך לעודד אותה, רק לא לחנוק אותה. כאילו, התשובה שלו הייתה שכדי להיות יצירתי צריך להיות סקרן וגם מוכן לטעות. ואומר, מה שקורה למבוגרים זה שהם לא נעים להם לטעות, כי הם צריכים לעשות כאילו הם יודעים הכל. ולכן חונקים את היצירתיות. סך הכל היא קיימת, כן? וילד שרואה משהו שהוא לא מכיר, הוא שואל. שמה שבעצם מנסים לעשות בליל הסדר, זה לעורר את הסקרנות. למה? אז זה מאוד פשוט. אנחנו מכירים את זה מעצם האופן שבו התורה מתארת את סיפור יציאת מצרים. כלומר, מי שהולך לתיאורים בתורה של סיפור יציאת מצרים, שזה הבסיס פרשת ארבעת הבנים, הוא מיד רואה בצורה מאוד בהירה, שלרוב זה מתואר בתורה כהורה שמספר לילד. זה ילד ששואל, נכון שחלק מהתיאורים של ארבעת הבנים הם באו דווקא בליל הסדר. אבל הרעיון הוא, ואני רוצה גם להסביר אותו, בעצם מה אנחנו רוצים להשיג בליל הסדר, אנחנו רוצים את ההזדהות עם הזיכרון ההיסטורי שלנו, להעביר אותו גם לדור הבא. אנחנו רוצים שהדור הבא ירגיש שהסיפור של עם ישראל הוא גם הסיפור שלו. ולכן זה מתואר כנעשה באמצעות שאלות. אנחנו רוצים לעודד את הילדים לשאול. אני יכול לומר שדווקא השנה, אני אומר את זה בכאב עצום, למרות שאני חושב שמי שיכול שזה הדבר הנכון, אנחנו ממש הולכים בכאב עצום לדעת שהרבה אנשים מבוגרים במדינה הולכים להיות במצב של אין לו בן, אשתו שואלתו.
ואילו ברי המזל, שתדעו, אני מכיר זוגות, הזכרתי קודם, זוג שבו סבתא בת כמעט 80, עם לא יודע כמה נכדים הולכת לשאול מה נשתנה, אבל הם ברי מזל, כי יש גם כאלו ששואל את עצמו, ממש אנשים שישבו לבד, והלב שלנו יוצא עליהם. אז יש גם מושג כזה של הסיפור בלי הילדים. אבל כן, מה נשתנה בעצם, הוא רוכב על הרצון שלנו לעודד את הילדים לשאול שאלות, ולכן הוא הולך ביחד כדי שיראו תינוקות וישאלו. ולפני שנבין קצת יותר טוב את האופן שבו אנחנו מנסים להפעיל את מה נשתנה, אני רוצה בכל זאת להעיר משהו על מה היקף השימוש בנימוק ושירות תינוקות וישאלו. אז האמת היא שבגמרא, אם תלכו ותחפשו אותו, תמצאו אותו פעם אחת או פעמיים, זה תלוי איזה גמרא אתם לומדים, מה כתב היד שיש לכם. ויש תופעה שגם עליה צריך לעמוד, שההסבר הזה הולך ומתרחב עם הזמן. כלומר, כמה שיותר חלקים של ליל הסדר, לאט לאט הם מוסברים על ידי הרעיון ושירות תינוקות. אני צריך לדעת שבמקור זה הסבר מאוד מצומצם, הוא אפילו מובא בגמרא למשהו שלא מופיע בכלל במשנה כחלק מליל הסדר. כן, למה הכוונה? הוא מופיע, אתם יכולים לעקוב איתי, אתם רואים את המסך, נכון? גמרא בפסחים בדף קוף תדווה במות ב', שם הגמרא מביאה את למה עוקרים את השולחן. כן, אני רוצה להסביר מה זה עקירת השולחן. היום אנחנו מקיימים את עקירת השולחן, כשאנחנו מסירים את הקערה של ליל הסדר מהשולחן. האמת, זה לא עושה רושם על אף אחד. עושים את זה, כי זה כתוב באגדה, ואני תוהה אם יש איזשהו ילד שזה בכלל מפתיע אותו. בסדר, הורידו איזה קערה, כן? למה הוא שר מה נשתנה? אז כי אמרו לו, עכשיו אומרים מה נשתנה, כן? נס שמה נשתנה הוא בתחילת הסדר, כשהילד עוד עם סבלנות. אבל אנחנו צריכים קצת להבין מה זה עקירת השולחן, כדי להבין את ההתפעמות מזה, כן? בזמן חז"ל, אנשים היו אוכלים עם שולחן אישי, כן? מי שהיה מסב, כן, כמובן. אנשים היו מסבים על ספות. אי אפשר לשבת סביב לשולחן אחד. זה היה מגש אישי כזה, כן? כל מי שאכל בקפיטריה יודע על מה מדובר, שמחזיקים מגש אישי. כשמפנים לך את המגש, מה זה אומר? שהסתיימה ארוחה. כלומר, לעקור את השולחן זה בעצם להכריז על סוף האוכל. עכשיו, לו היינו רוצים לעשות משהו עם אפקט דומה, היינו האמת צריכים פשוט להתחיל לפנות את השולחן. להוריד את הכוסות, את הצלחות, אני רואה פה קריאה לצ'אט, מי רוצה לדבר איתי? יש פה מישהו כזה? טוב, אני לא רואה, מחילה, כן? אבל אני אומר, לא היינו מפנים את השולחן, זה היה עושה רושם עצום על ילד, הוא אומר, מה קורה פה, כן? עכשיו בוא נראה ילד שזה עשה עליו כזה רושם, אומרת הגמרא, למה עוקרים את השולחן? אמרי דבר רבי ינאי, כדי שיראו תינוקות וישאלו, שהילד יראה את זה ויגיד, מה קורה פה? ואז הגמרא מביאה סיפור. אביי אביתיו קמי דרבא, זה כנראה צריך להיות רבא, בהי. אביי, כידוע, היה יתום, שזה נרמז בשמו, אביי, אומרים שזה ראשי תיבות, אשר בך ירוחם יתום. הוא גדל בביתו של רבא, ואז הוא יושב ליד השולחן, והגמרא אומרת, כמג בהי פתורה, והרימו את השולחן, בעצם עקו את השולחן, תראו מה אביי שאל, אמר לו, אכלינן, וכמה קריטו תקה מקמיו, כלומר, כבר אכלנו את הארוחה, שכבר אתם מפנים את השולחן, כאילו, ובעצם הוא צעק, מה קורה פה? וזה, תראו מה רבא ענה לו, היה לו הרבה נחת, כן? תרטינון מלומר מה נשתנה, כן? כלומר, זהו, יצאנו ידי חובת מה נשתנה. עכשיו, רק שימו לב שהרעיון שצריך לעשות שינוי מובא בגמרא הזאת, אבל שימו לב, הוא רק למשהו שבכלל לא כתוב במשנה כחלק אינטגרלי של הסדר. עכשיו, זה המקום היחיד הברור שמוסכם על כולם, שמופיע ההסבר הזה, אבל ההסבר הזה הולך ומתרחב עם הזמן. יש בנוסח הדפוס, וככה מופיע גם בלא מעט כתבי יד, זה מהווה את ההסבר למה שאנחנו מכנים היום כרפס. כמה הגמרא אומרת, למה אנחנו עושים שני טיבולים, רואים אותי בשורה 25, אז הגמרא אומרת, יש יקר לתינוקות. באמת, אני חייב להגיד לכם, שזה מאוד מאוד מוזר, זה גם תולי מה לוקחים לכרפס. מה אתם לוקחים לכרפס? מישהו רוצה לפתוח מיקרופון, להגיד לה לא? מה אתם לוקחים לכרפס? מישהו גיבור רוצה להגיד לנו? רוח אדמה.
תפוח אדמה. זה לא כל כך משונה, למרות שאני לא חושב שבדרך כלל מגישים תפוח אדמה בתחילת ארוחה, כן? סבתא שלי עליה שלום, הייתה לוקחת צנון, כן? אנחנו סלרי. חותן שלי, מה זה? אנחנו סלרי. סלרי, החותן שלי אוכל איזה עלה של פטרוזיליה, כן? זה באמת מוזר, כן? זה מנה ראשונה של סבתא, כן, החותנת שלי עליה שלום, מנה ראשונה, היה כמו שצריך, כן? אז זה כן משונה, אבל צריך לדעת שזה לא מופיע בכל כתבי היד, למשל בכתבי יד תימן או בכתב יד ספרדי, כתוב רק צריך שני תיבולים, ההסבר לא מופיע. עכשיו כשהולכים במקורות ההלכה עם המתקדמים עם הזמן, מגלים יותר ויותר שעוד ועוד חלקים של ליל הסדר מוצע להם כדי שיהיו התינוקות. למשל בשולחן ערוך, תראו, מפורש, שמזיגת הכוס השני זה כדי שישאלו התינוקות. למה שותים כוס שני קודם סעודה? בחוק יעקב, לא רחיים, אחד בפרשני השולחן ערוך, מופיע השאלה הגדולה על נטילת הידיים הראשונה, שאנחנו עושים אותה. רוב בית ישראל כיום כבר, לפחות אשכנזים, לא מברכים, כן? אני עצמי גדלתי בבית עם מנהגי הגרז, כן מברכים, אבל למה נטילת ידיים הזאת? אז תראו מה אומר הבעל החוק יעקב, הבעל החוק יעקב אומר שהמטרה היא שזהו כאחד משאר שינויים שעושים בלילה זה כדי שישאלו. כן, אנחנו עושים משהו לא רגיל כדי שהילד יגיד, מטלים ידיים לפני פטרוזיליה, כן. אז אפשר לשים לב שמה נשתנה רוכב על הרעיון שהלילה הוא משונה, שהולך ביחד ישירות תינוקות וישאלו. מה אנחנו גם רואים שהרעיון ש... הלילה הזה הוא כדי שירו התינוקות, מתרחב עוד ועוד, ונתרגם לעברית מודרנית, הלילה הזה הולך והופך עם השנים ליותר ויותר משונה. דבר אבל מאוד מעניין הוא שהשאלות של מה נשתנה, אין להם שום קשר לדברים שהגמרא או הפרשנים מסבירים אותם כמשונים, כן? אבל אם אנחנו נחזור לשאלות של מה נשתנה, שהן מוכרות, חמץ ומצה, לא שמענו מישהו שיגיד שעושים את זה כדי להיות משונה, עושים את זה כי כתוב בתורה, בערב תאכלו מצות, כן? אכילת המרור לא מוסבר בשום מקום כדבר משונה, כן? ההדבלה תלוי בגמרא, זה היחיד, זה תלוי בגמרא בדף קי"ד כאמור. הסבה לא כתוב בשום מקום בגמרא שעושים אותו כי אתה משונה, גם לא כתוב באחרים. מצד אחד מרגישים שמה נשתנה הולך עם הירוע תינוקות, בצד שני הם בכלל לא חופפים, הם לא מדברים אחד עם השני. עכשיו האמת היא, שאם אנחנו נחזור לסיפור של אביי ורבא, הסיפור הזה האמת יותר משהו ממחיש לנו את האפקט האדיר שכדי שירוע תינוקות, האמת שהוא מורה הרבה שאלות. כי לא ברור ממה הנחת העצומה של רבא. תראו מה זה, מה אביי סך הכל אמר? הוא אמר משהו מאוד אינטליגנטי, הוא שאל איזו שאלה בומבה שמעוררת בלב הורה ככה קורטוב של נחת. אני אתמול אחד מהרמים בישיבה, סליחה שאני מדליף מקבוצת וואטסאפ סגורה, אני יודע שזה אווירת ביטחון שדה, אבל הוא הדליף שהוא לומד עם הבת שלו, בת שלוש, מכין אותה לליל הסדר, ואיכשהו השיחה התגלגלה שליל הסדר נועד כדי לא רק להוציא ממצרים, אלא גם כדי שתעבדו את האלוקים על ההר הזה לקראת מתן תורה. אז הוא שאל אותה, ואיפה התורה ניתנה? אז היא אמרה לו, בישיבה בתל אביב, כן? בישיבת אורות שאול, כן? אז זה מעורר נחת להורה, כן? אבל סליחה, אני שואל באמת, אני עורר קצת בנושא, כן? רק שמונה ילדים. כשהילד שלך צועק, איפה ארוחת ערב? כן? אני חוזר על המילים, איך בארמית אומרים, איפה ארוחת ערב? אכלינא דקמיה קרתו, תקמיה קמיה, למה זה מעורר נחת, כן? סך הכל הוא לא אמר כלום על ליל הסדר, הוא לא אמר שום דבר יותר מדי אינטליגנטי. עכשיו, השאלה הזאת הטרידה את הראשונים, ומה שאני מבקש להציג בפניכם זה שתי גישות חינוכיות סביב ליל הסדר, של אמיתו של דבר זה גישות חינוכיות בכלל, לא רק לליל הסדר, זה אב טיפוס לכל השנה כולה. איך אנחנו מכוונים את הילדים למקומות שאנחנו מעוניינים לכוון אותם לשם, זה מחלוקת גדולה בין התוספות לבין הרמב״ם. התוספות שאלו את השאלה הזאת, יטריד אותם. וכן התוספות שם על אתר, במסכת פסחים מקוף תדרב עמוד ב', תראו מה הם אמרו, כדי שיקיר התינוק וישאל, כלומר מתוך כך יבוא להישאל בשאר דברים. אבל הם מאירים,
באמת לשאלה, למה אנו עוקרים על שולחן, לא ייפטר ממה נשתנה? והעיד הבאי לא פרשה הגמרא לתחילת שאלתו. התוספות אומרים, היה המשך לסיפור של הבאי ורבא. מה, באמת, רבא היה עם נחת כי הבאי שאל איפה האוכל? אלא היה שם איזשהו המשך שבעצם אפשר להגיד, כיוונו את הבאי דרך עקירת השולחן, איזושהי שיחה, שהתוספות לא פרטו אותה בקוף תדבר עמוד ב', אבל הם מפרטים אותה בקוף י' עמוד א', שם כשהתוספות לומדים את המשנה בקוף י' הביאו לפניו מצה, מרור וכו', אז הם מאירים ככה. ועקירת השולחן היא כדי שישאל הבן ואביו עונה לו, עדיין הביאו שולחן לעשות טיבול שני, והבן ישאל, למה אנו מטבילים שתי פעמים? אותו איך תוספות מדמיינים את הערב הזה. עוקרים את השולחן, הבאי שואל, או הילד שואל, איפה האוכל? אז אומרים לו, אל תדאג, יש אוכל, עוד מעט נביא, עוד מעט נביא פטרוזיליה. אז מה הילד שואל? למה פטרוזיליה? אומרים לו, אל תדאג, אתה חושב שזה המניו? עוד מעט מביאים מצה? אז מה הילד ישאל? למה אין חמץ? נגיד לילד, אל תדאג, אתה יודע מה, באיזה מנה טובה אתה הולך לקבל? אתה הולך לקבל מרור, כן? אז הילד ישאל, למה מרור? לפי התוספות, שימו לב, קודם כל, הבאי לא הלך לגן, גם הילדים שבעלי התוספות לא ידעו את מה נשתנה לפני כן. המטרה של עקירת השולחן, מה היא? המטרה היא להביא את הילד מתוך כדי שיחה, לשאול מעצמו את השאלות של מה נשתנה. בעצם זה סוג של עד פתח לו, אנחנו מגלגלים אותו. אבל שימו לב שהגישה החינוכית, ואני ברשותכם לא אפתח עכשיו את הדיון, אם רצוי ככה לגדל ילדים, היא יותר מתכנתת, היא מכוונת, היא מאוד ברור להורה למה הוא רוצה להביא את הילד, הוא סך הכל עוזר לו להרגיש שהוא מגיע לזה מעצמו. הרמב״ם הלך בכיוון שונה לחלוטין. הרמב״ם בלכות חמץ ומצא, כשהוא פורס את החובה לעשות שינוי בלילה הזה, הוא מרחיב את היריעה לא רק לדוגמאות, הוא לא רק שהוא כולל יחד עוד דוגמאות, אלא הוא גם מבין אחרת את ההתנהלות החינוכית, שכן כך כותב הרמב״ם, ואני מקריא, זה שורה 41, עם הסמן אני מצביע. וצריך לעשות שינוי בלילה הזה, כדי שיראו הבנים וישאלו, ויאמרו מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, עד שישיב להם ויאמר להם כך וכך אירע, כך וכך היה. וכיצד משנה, מחלק להם כלויות ואגוזים, ועוקרים השולחן מלפניהם קודם שיוכלו, וחוטפים מצה זה מיד זה, וכיוצא בדברים האלו. אני רוצה להסביר את העמדה של הרמב״ם. הרמב״ם אומר, באמת אין מטרה שהילד ישאל את השאלות של מה נשתנה. זה בין היתר, וקשור בכך, שכבר דיקו רבים בפרק ח' ברמב״ם, פה זה בפרק ז', שאתם יודעים מי אומר מה נשתנה ברמב״ם? לא הילד. זה לא שאלות של ילד. אתם מוזמנים להסתכל בלשון הרמב״ם בפרק ח', גללתי לשם, שהרמב״ם אומר, מזגין הכוס השני וכאן הבן שואל, פסיק, ואומר, הקורא, מי זה הקורא? הקורא זה עורך הסדר. מי שאומר את מה נשתנה מתואר ברמב״ם, שזה עורך הסדר. זה לא שאלות של ילד. הרמב״ם כנראה פיסק את המשנה במסכת פסחים, וכאן הבן שואל, אם אין דעת בבן, אביו מלמדו, הרמב״ם פיסק את המשנה בצורה הבאה, וכאן הבן שואל, תגיד מה הוא שואל? מה שמתחשק לו. זה מה שהוא שואל. אם הילד לא יודע מה לשאול, כי הוא בן 4 או 5 או 6, לא משנה, אז תלמד אותו. בעצם מה נשתנה זה ההוראה של ההורה. זה שאלות רטוריות, זה לא שאלות הילד. מה אני בעצם באמת רוצה להשיג? מה שאני רוצה להשיג, זה אולי הדבר הראשון שנצרך ללמידה. אני רוצה להשיג תשומת לב. זה מה שאני רוצה להשיג. הילד יושב ליד השולחן, אין לו סבלנות, זה לא מעניין אותו. מי שממחיש לנו את זה מאוד יפה בהגדה של פסח, זה התיאור של חכמים, את הבן הרשע. זה לא מעניין אותו. כולנו מכירים את התופעה, זה לא קורה בגיל 5. בני הנוער שיורדים, מה שנקרא, סביב הבית, לרדת מהשולחן. אולי זה מוכר גם לכם? הם עוברים לספה, זאת הכוונה, לרדת מהשולחן, כן? עכשיו, הוא יחזור לשולחן, כלומר, הוא פתאום מהספה יתערב בשיחה בשולחן, אם הוא ישמע משהו מעניין, כן? זה אתגר לנהל שולחן, כן? בשבילי כהורה, זה אתגר מאוד גדול. איך אני מנהל שולחן, שהילדים שלי, חלק ממנו, שהשיחה מעניינת אותם, כן? רק שנייה, אני רואה שיש פה צ'אט. מישהו רוצה להעיר משהו?
מה שכתבתי זה שגם מהמשנה אפשר להבין ככה, שרק מסגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל אביו, ואם אין דעת בבן, אז אביו שואל את כל המה נשתנה. זאת אומרת, מלמדו. מצוין, אמרתי את זה קודם. הרמה ככה קראת המשנה, שכאן הבן שואל, מה הוא שואל? מה שבא לו. כבר אתם מבינים שמזיגת הכוס השני אמורה לגרום לו לשאול. נסביר את זה בהמשך. אבל ההמשך, אם אין דעת בבן, הילד שלא שאל מספיק, אז אבא יסביר לו. כבר יש להניח שאומר הקורא, זה בתנאי אחד, שלא שאלו את זה קודם. עכשיו, מה שהרמה בעצם אומר, כן, אתם יודעים מה הייתה המטרה של רבא בהכירת השולחן, ולמה הוא היה מבסוט? הוא לא היה מבסוט מאיכות השאלות של אביי. הוא היה מבסוט שאביי מקשיב לו, שאביי בכלל נמצא. מה שהרמה בעצם אומר חינוכית, בואו נראה עכשיו איך הוא מסביר את זה כל כך יפה, כי זה עובד גם היום, רק שתדעו. הרמה מותן פה המלצות דידקטיות איך למשוך תשומת לב, לא איך להכווין תוכן, איך למשוך תשומת לב. כי מה בעצם הוא אומר? הילד יעלה אנטנה, התדרים יתחברו, הוא ירצה לדבר איתך, ואז תגיד לו מה שאתה רוצה. כן? אם נסתכל על, על העצות החינוכיות, אני רואה פה אחד מהמשתתפים הוא מורה של ילדים, הרב גבריאל, כן? אז בוא, אני חושב שאתה עושה את כל הפטנטים, הרב גבריאל, אז בוא נראה, כן? כיצד משנה פטנט ראשון לחלק להם כליות ואגוזים? קוראים לזה פרסים וממתקים. תאמינו לי, זה עובד מצוין. אחד האנשים הכי חשובים בבית כנסת זה האיש שמחלק את הסוכריות, נכון? זה עובד, כן? פרסים עובדים. הרמב״ם בקטע מאוד מפורסם בהקדמה לפרק חלק, הרמב״ם אומר זה עובד בכל הגילאים, רק שמה שקורה כשהגיל עולה, שהמחיר עולה, כן? אבל פרסים זה עובד מצוין, כן? מאיפה הרמב״ם לקח את זה? את הכליות והאגוזים? הוא לקח את זה מגמרא בפסחים בקוף ח' עמוד ב', שרבי יהודה היה מחייק כליות ואגוזים בליל הסדר. זאת המטרה. בית עוקרים השולחן מלפניהם. הנה, אנחנו מכירים את זה, כן? עוקרים השולחן, הכוונה תשבור שגרה. תעשה משהו שלא רגילים לו, שמעורר תשומת לב. חוטפים מצה זה מיד זה. הרמב"ם פירש את התוספתא בפסחים, שחוטפים מצה זה מיד זה, לא שהילד גונב מאבא, אלא שחוטפים אחד מהשני, בתרגום לעברית מודרנית, קוראים לזה משחקים. אם עושים משחקים, זה תופס. אני רוצה להגיד שבשבועיים האחרונים, מאז ההסתגרות בבתים, הכוחות הדיגיטליים שלי השתפרו קצת. לא ידעתי עד לפני שבועיים שיש דבר כזה שנקרא זום, אני מודה. אני עוד חלש מאוד בחידוני קורות, אבל כל מי שאני מכיר אומר, תעשה חידון קורות בכיתה, כולם משתתפים, כן? תדבר כמו שאני מדבר עכשיו, שיאמו מחץ, כן? אז צריכים לדעת ש... more chat, כן, מי מעיר לנו פה בצ'אט? גם אני לא ידעתי, סבבה, אני לא מאמין שאריאל רוטנברג לא ידע על זום, בסדר, פילפלוים. אבל אני אומר, תראו את מה הרמב"ם אומר, הרמב"ם אומר, לעשות שינוי זה לא שהשינוי יכווין את הילד מה לשאול, זה שהוא לא יסתובב במעגלים מסביב לשולחן, יהיה ליד השולחן. אז תראו מה הוא אומר, אבות טיפוס, הוא אומר, פרסים ממתקים, הוא אומר שבירת שגרה, הוא אומר משחקים, אתה יודעים מה עוד הוא מוסיף? וכי יוצא בדברים האלו, יש לך עוד רעיונות, אתה רוצה לעשות הצגה, אתה רוצה לעשות קולות, אתה רוצה... כי עד הדמיון החופשי עליכם, אבל הדמיון החינוכי של הרמב״ם הוא שמטרת השינוי בלילה הוא לא להביא את הילד למה נשתנה, אלו דברים שמבוגרים מסבירים אותם, כן? אלא מה שהרמב״ם אומר, המטרה היא בסיפור של אביי ורבא, זה לגרום לילד להתעניין, זה הכל. עכשיו, הרמב״ם מצד אחד יש לו עמדה דידקטית שונה מאוד מבעלי התוספות, הוא גם מפקיע את מה נשתנה מידי הילדים, הוא מעביר אותו בעצם למבוגרים. אני רק אומר בהערת סוגריים, שאני עדיין חושב שזה טוב מאוד שילדים משננים מה נשתנה לפני ליל הסדר. אני רוצה להסביר למה. אתם יודעים מה עוד מביא אנשים לשולחן? כשיש להם תפקיד. זה דבר מוכח שעובד. כשמישהו בא לשולחן והתפקיד שלו זה רק שיסבירו לו, באמת אין לו סיבה להיות שותף. אבל אם יש לו תפקיד, אז הוא בא עם התפקיד שלו. לכן גם החשיבות הזאת שילדים באים לזה לסדר, ויש להם איזה דבר תורה להגיד משהו. כלומר שיש תפקיד, אנחנו לא צריכים... בכלל, אני חושב את זה על כל הקורונה, זה ריסטארט לאנושות, אבל אנחנו לא צריכים, לעניות דעתי,
לחלום לחיות עוד פעם בגן עדן, כן? כלומר, לוותר על הכל. כן, נצטרך לחשוב, לחשב מסלול מחדש, אין לי ספק. נצטרך לבדוק את שכבות השומן שהציביליזציה תתה על עצמה, מה אנחנו מחזירים ומה לא, כן? נצטרך, כלשון דברים נפלאים ששמעתי הבוקר מהרב דניאל אפשטיין, נצטרך לעשות בדיקת חמץ במרתף, ולבדוק כאילו מי אנחנו. כן? ולאחרי זה נעלה חזרה לבית, כן? לא נגור במרתפים, אני מקווה. נגור כל עוד שצריך, אבל נצא משם, כן? אז לא צריכים להגיד, וואו, כמה חבל שהילד למד מה נשתנה בעל פה. תאמינו לי, זה עוזר להביא אותו לשולחן. אבל כן, כדאי לנו בכל זאת להפנים את דברי הרמב״ם, שכן כדאי שהערב עצמו יהיה לא רק תגיד מה נשתנה ותברח, אלא גם לעשות מאמץ, כן? לשאול מה אפשר שיהיה חי באותו רגע, מה יהיה בשידור חי, כן? אני רק רוצה, לפני שאני אנסה להציע לכם איזה דרך להבין את מה נשתנה, לפתור את השאלות ששאלנו בתחילת השיעור, רק לשאול אתכם, ואני מזמין מי שרוצה לענות, שיפתח מיקרופון, לי זה יותר נוח מצ'אט, אם הוא... תגידו לי, איפה התשובות לשאלות של מה נשתנה? איפה עונים על השאלות האלו? מישהו רוצה להציע משהו? לכאורה במגיד, לא? במגיד, אנחנו עונים... כל מגיד עונה על השאלות האלו. כן, בערך. הבנתי, כלומר, חיים, אתה... נשאל אותך דידקטית. נראה לך שהתשובה באורך שעתיים זה... טוב, בסדר, אוקיי, עוד רעיונות? אז יש את רבן גמליאל שבסוף המגיד, בסוף המגיד הוא אומר פסח מצום רוב, הוא מסביר בעצם למה עושים את זה. וראיתי גם שחלק מהראשונים אומרים שהעבדים היינו זה התשובה, כאילו זה מה שבא ישר אחרי מה נשתנה, הוא מסביר למה עושים הסיבה ולמה עושים אולי גם שני טיבולים וכו'. אז קודם כל תודה לנתן, ואני רוצה להתייחס לשתי התשובות. למה עבדים היינו, זו התשובה המתבקשת, כי הוא סמוך למה נשתנה. הבעיה היא עוד פעם, שלי לפחות יש, שהוא לא מספיק ממוקד. כלומר, היו ארבע שאלות, ועבדים היינו אומר אמירה חשובה, אבל הוא לא לגמרי עונה ישירות, כן? אני באמת נוטה לקבל את העמדה שלך, נראית לי נכונה, שרבן גם לי זאת התשובה למה נשתנה. הבעיה היחידה שיש לי זה, וזה עכשיו אני רוצה לנסות לפתח את הכיוון הזה, הוא שבמה נשתמש ארבע שאלות, ברבן גמליאל יש שלוש אמירות, והן לא משוחחות ישירות עם כל מה שמה נשתמש שאל, כן? אז לכן, כדי לקבל את התשובה של נתן, מה שאנחנו נעשה זה, אנחנו נקיים דבר שתלמידי הוותיקים יודעים שאני חסיד שלו, קוראים לזה טוב אחרי דבר מראשיתו. במובן, שהאחרית מובנת כשהיא נובעת מתוך הראשית. בואו נחזור לראשית. בואו נבדוק במקור הקדום ביותר שבו מופיעות השאלות של מה נשתנה, מה באמת השאלות, ולאור זאת ננסה לארגן מחדש את ההבנה שלנו את הנושא הזה. כן? אז אני, מה נשתנה מופיע במשנה, בפסחים. הבאתי פה בדף, אני מקווה שזה מספיק ברור לכם, צילום של שלושת כתבי היד הבכירים של המשנה, שבהם מופיעות השאלות האלו. הצד הימני בטבלה זה כתב יד קויפמן, שנחשב על ידי חוקרי המשנה, אב הטקסט של המשנה. בצידו כתב יד פארמה, 138, ומתחת כתב יד קיימברידג', שלושתם נחשבים כמייצגים את באופן המיטבי, כמובן בממוצע, את ענף הנוסח הארץ ישראלי של המשנה. ומה שאנחנו נוכל לראות, כשנסתכל, זה שני דברים. א', נוכל לראות שיש פה רק שלוש שאלות, ולא ארבע. אני יודע שהמספר ארבע הוא מאוד טיפולוגי בליל הסדר. ארבע אבנים, ארבע כוסות, פיר קשיס, איך שאומרים ביידיש, כן? כמה זה יפה ארבע, אבל צריך לדעת שבכל כתבי היד הארץ ישראלים של המשנה יש רק שלוש שאלות. גם השאלות האלה לא זהות לשאלות שחופפות למה שאנחנו מכירים, לא בנוסח וגם לא בתוכן, וגם לא בסדר. אוקיי? אז אני רוצה להסתכל איתכם וברשותכם בכתב יד פארמה וקיימברידג', שדווקא במקרה הזה הם כנראה נקיים יותר מכתב יד קויפמן. נראה עוד מעט את קויפמן, קויפמן כבר הנוסח כנראה לא נקי, כלומר הוא... עבר איזו אדפטציה, כמו איזשהו שינוי,
אפשר להסתכל פה, זה משורה 55, ולשים לב שיש רק שלוש שאלות. רואים? שבכל הלילות, שבכל הלילות, שבכל הלילות. אז תראו את, את הסדר. שאלה ראשונה היא על הטיבולים, שבכל הלילות אנו מטבלים פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. אז קודם כל, השאלה הראשונה היא הטיבולים, ב', מה כתוב פה? שכל לילה מטבלים פעם אחת, הלילה הזה פעמיים. זה לא הנוסח שאנחנו רגילים לו, שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת. ב', השאלה השנייה היא חמץ ומצה, חופף לשלנו, ותראו מה השאלה השלישית. השאלה השלישית היא, שבכל הלילות אנו אוכלים בשר צלי, שלוק ומבושל, הלילה הזה כולו צלי. שאלה שלא נמצאת יותר בנוסח השאלות שלנו. אם אנחנו ננסה בעצם לסכם את היחס בין הנוסח שאנחנו מכירים, שאתם יכולים לראות, זה נוסח השאלות אפילו לא במשנה, כן? כלומר, במשנה אתם יכולים לראות בדפוסים, זה מבבלי. אז שאלה ראשונה על חמץ ומצה, שאלה שנייה על שאר ירקות, שאלה שנייה בשר צלי, שאלה שלישית על הטיבולים. רואים? וגם פה רואים איזה הבדל בנוסח בשאלת הטיבולים. מה חסר פה? אתם רואים שאלת הסיבה שהחליפה את שאלת הבשר צלי. רואים את זה? אבל אם אני חוזר לנוסח הארץ ישראלי, שאחרי זה תוכלו לבד לראות, שהוא כתוב בפארמה ובקיימברידג', אנחנו שמים לב כאמור לכמה הבדלים. הבדל ראשון, מספר השאלות. שימי לב, אין שאלה על הסיבה. אין שאלה על הסיבה. שנית, אין שאלה לכאורה למורה, נכון? אין. יש שאלה על הטיבולים, אבל הנוסח הוא נוסח שאנחנו לא מכירים. שבכל הלילות אנו מטבלים פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, נוסח קצת שונה ממה שאנחנו מכירים, ויש שאלה על קורבן פסח. בסדר, אתם איתי? אם אני מנסה להבין למה אלו השאלות ששואלים, ולמה בסדר הזה, אז באמת זה יתחבר ישירות לדברים שנתן הציע קודם. שכן, קודם כל הסדר הוא מאוד ברור. למה אנחנו מתחילים מחמץ ומצה, אחרי זה מרור, אחרי זה טיבולים? כי אנחנו הולכים היום לפי איזה סדר, מישהו רוצה לעזור לי? למה אנחנו מתחילים בחמץ ומצה? ואז מרור, ואז טיבולים, ואז הסיבה. לפי איזה סדר החלטנו היום לעצב את השאלות? כרונולוגי? היום לא. היום זה לפי סדר כביכול החשיבות, כאילו מה שחמץ זה, המצה זה האבא של ליל הסדר, אחרי זה... גם אנחנו מכינים מראש את השאלות, זה בסדר. פה לעומת זאת אסף, אתה צודק. פה הסדר כרונולוגי. למה שואלים על הטיבולים? כי זה הדבר הראשון שרואים. אחרי זה רואים את המצה, ואז את הקורבן פסח, שמובא אחרון. אבל פה הסדר כרונולוגי, כן? אבל פה אנחנו באמת נוכל לקיים את דברי נתן, אבל אחרי שנעשה רק דבר אחד. בואו נכיר את מנהגי הסעודה בתקופת חז"ל. בעצם בתקופה... שמעצבים את ליל הסדר. אני רוצה להגיד משפט אחד על הביטוי, מעצבים את ליל הסדר, כן. ליל הסדר שלנו, ככל הנראה, מתעצב אחרי חורבן בית שני, עם ביטול קורבן פסח ועלייה לרגל. אנחנו צריכים לקחת בחשבון דבר מאוד פשוט. אנחנו לא באמת יודעים, לפי מיטב הבנתי, מה באמת היה קורה בזמן הבית, לפי מיטב ידיעתי, אין לנו מקורות ברורים לגמרי איך נראה ליל הסדר של מי שעלה לרגל, בקרי קורבן פסח, וגם אין לנו מקורות ברורים, מה עשו אלו שמשארו בבית? מה בדיוק הם עשו, כן? דבר אחד ברור, שליל הסדר, שמי שכן עלה לרגל, במרכז עומד קורבן פסח, זה ברור. ואיפה זה נעשה? זה נעשה בקמפינג, כאילו מי שפשוט יקרא תוספת בפסחים, יראה, שהם היו עולים, לא היה להם מקום, היו עולים לגגות, כן? גם היום אנשים מחפשים מקום לשאוף אוויר צח, עולים לגג, כן? ראיתם, הרב תמיר ורבי תמר התפללו על ליל של ראש חודש על הגג, כן? כאילו, היו עולים לגגות, הגגות היו מתפקים מרוב שירת הליל, אבל לא עושים ליל סדר בסביבה כשאתה נמצא בקמפינג. פרגל, כן? מה שקורה בקרות חורבן הבית זה שליל הסדר עובר מעלייה לרגל, הוא עובר לבתים. ממש כמו היום, הכל בבית היום, כן? כאילו אנחנו היום בתקופת stay home, תישארו בבית. ומה שחכמים בעצם בחרו, זה
לעצב לילה שיהיה לילה חגיגי, במתכונת של הסעודות החגיגיות של המעמד העליון של אותו זמן. ויש דמיון מובהק בין תיאורי הסעודות של המעמד העליון באותו זמן, של אריסטוקרטיה, לבין חלקים רבים של ליל הסדר, שאני אראה לכם פשוט תוספתא במסכת פסחים, שפשוט משקפת, זה מאוד מאוד יפה, אתם מוזמנים לראות, כן? כיצד סדר סעודה. קודם כל זה מאוד מעניין התוספתא הזאת, היא לא לומדת הלכה כמו שהיא לומדת אותי סוציולוגיה של אוכל. פשוט אומרת לי איך סעודה נראית. למה? כי להכרת הסוציולוגיה של האוכל יש השלכות על גם הלכות של אוכל. ויש פה תיאור, ממש תיאור, התיאור המדהים. אורחים נכנסים ויושבים על ספסלים ועל גבי קתדראות עד שייכנסו. זה מאוד דומה למי שזה יעזור לו, למזנון בחתונות. שמה בעצם קורה? אנחנו מזמינים אנשים לסעודה. תמיד סעודה הולכת עם עוד אנשים. אין דבר, באמת, הזוועה הזאת, שאני חוזר, בעיניי זה הדבר הנכון, שמי שיכול, שיהיה ממש לבד, אם הוא בקבוצת סיכון. מי שבקבוצת סיכון, שיהיה לבד, זו זוועה, כי ארוחה בהגדרה היא תמיד עם עוד אנשים, זה אירוע חברתי. יצא לי לא מזמן לשאול תלמידים בישיבה, באיזה שיעור אחר, מה עושה האדם שאוכל לבד, בדרך כלל? אתם יודעים מה הוא עושה בדרך כלל? מישהו רוצה להגיד לי, שאוכלים לבד ארוחת בוקר, נגיד, מישהו אוכל גדני בוקר לבד, פעם הייתי אומר, שרוצה לעזור לי, מה הוא עושה תוך כדי? קורא עיתון. נכון, פעם הוא היה קורא עיתון, הם הוא מסתכל בטלפון שלו, כן? ותלמידים גם ישרו לי, למה הוא עושה את זה? כי באמת לא נעים לאכול לבד, כן? כלומר, המשפט הכל כך עממי, מי שאוכל לבד, מת לבד, הוא נכון. זאת אמת לאמיתה. האוכל, ארוחה, זה משהו מאוד חברתי. הבעיה שאנשים לא באים כולם ביחד באותה שעה, כן? אז עושים איזה מזנון. עכשיו, גם מזנון, תחשבו על החתונה, אנשים מסתובבים, איזו אכילת ערי כזאת, לא, אפשר להגיד שאוכלים ביחד, כן? אז אורחים נכנסים, יושבים לספסלים, זה היום בתרבות שלנו, זה שווה ערך להסתובב ולאכול בעמידה, יש פה ושם איזה שולחן עם איזה כיסא כזה, כן? עד שיתכנסו. נתכנסו כולם, עכשיו כולם ביחד. אז מה עושים? נתנו להם לידיים, כל אחד ואחד נוטל ידו אחת. אתם יודעים למה נוטלים יד אחת במזנון? אתם יודעים למה נוטלים יד אחת? כי אוכלים עם יד אחת, אוקיי? תחשבו על זה גם במזנון, אוכלים עם יד אחת, אתה קצת אוכל הרי, כזה תחנות כאלה עם אוכל צלחות נורא קטנטנות, כן? בדרך כלל, כשאוכלים ארוחה נורמל, מקבלים סכין ומזלג, במזנונים מקבלים רק מזלג, נכון? אני צודק? כן, אני צודק, אני יודע, כן? מוזגו את הכוס, כל אחד מברך לעצמו. למה כל אחד מברך לעצמו? כי הוא אוכל לבד. הביאו לפניהם פרפראות, למה הוא מברך לעצמו? כי הוא אוכל לבד. יש השלכות הלכתיות להבנת הסוציולוגיה, רק שחידון, מי נותן להם לידיים, מי מביא להם, מי מוזג להם, אז יש שם כמובן מי מסתובב שם? משרת. נכון, משרתים, עבדים. עכשיו, עלו והסבו, שימו לב, עכשיו עוברים אחרי החופה, או סליחה, בסעודה, עכשיו הולכים לה, נגיד לכם לאיזה חדר, הולכים לטרקלין, לשם הם הולכים, ובטרקלין הזה הם מסייבים, הם שוכבים ככה בנחת על ספות הסיבה, וכאן תראו מה עושים, מאפסים את הארוחה, מתחילים אותה כאילו מההתחלה. נתנו להם לידיים, אף על פי שנטל ידו אחת, נוטל שתי ידיו. למה נוטלים עכשיו שתי ידיים? כי עכשיו הולכים לאכול עם שתי הידיים, נכון, ניחשתם נכון, כן? מזגו את הכוס, למה מברכים עוד פעם? כי זה כאילו לא המשך של מה שהיה קודם, זה משהו חדש. הביאו לפני פרפראות, אף על פי שברך על הראשונה, מברך על השנייה, והנה החידוש הגדול, אחד מברך לכולם. למה אחד מברך לכולם? כי הם נחשבים עכשיו קבוצה. עכשיו, אם רק שמתם לב, בלי להיות חכמים מדי, איזה רכיבים מקבילים פה לליל הסדר? נשמח לשמוע מכם. מה פה מקביל לליל הסדר? ההסבה. ההסבה. הלאה, עוד? עוד משהו? נטילת ידיים. נוטלים ידיים, פעמיים, שמתם לב? הלאה, מה עוד? שתי כוסות. פה יש שתי כוסות, תכף נפגוש את השלישית, כן? יש גם פה פרפראות, שמתם לב לפרפראות? שזה מזכיר כמובן את מי? זה משנה. הכרפס, כן, אתם מוזמנים להסתכל במשנה בברכות, פרק וב,
שם המשנה מדברת, שימו לב, יין לפני המזון, יין לאחר המזון, מדברים פה על, על יין בתוך המזון, שמתם לב? הארוחה מורכבת משלושה חלקים. חלק אחד זה לפני המזון, חלק אמצעי הוא המזון, חלק אחר הוא אחרי המזון. גם אפשר פה לראות מאוד יפה את החלוקה הסוציולוגית. לפני המזון בעיקר אוכלים פרפראות, רואים את זה? זה כמו, תדמיינו מישהו שהולך למסעדה מזרחית, ומה שמים לו ישר על השולחן, אפילו בלי שהוא הזמין. זה ברור שמי שנכנס לשם זה מה שהוא מצפה, הוא גם ישלם על זה דרך אגב, כן? אבל כדרך הכנסת האורחים של עדות המזרח, שמה הם מיד שמים על השולחן? סלטים וזה, כאילו, תתחיל לאכול, כן? אנחנו רואים שבתוך המזון כל אחד מברך לעצמו על היין, יודעים למה? כי היין הוא לא העיקר של המזון, של חלק המזון, בחלק המזון העיקר הוא המזון, והיין הוא רק לשטוף את האוכל. אבל אחר המזון, יודעים מה העיקר אחר המזון? אחר המזון, אחד מברך לכולם על היין, היין פתאום הופך להיות המרכז, כי אחר המזון המטרה שלו היא יותר חברתית, המטרה שלו היא השיחה. ושים לב, יש פה שלוש כוסות, אתם איתי? גם פה מדברים על הסבו, שאחד מברך לכולם. אז זה נורא נורא בולט עד כמה חלקים רבים מליל הסדר חופפים לסעודות שהן תוארות בספרות חז"ל. אני רוצה להגיד משהו על, על סעודות בספרות חז"ל, ולהגיד שתי הערות סוציולוגיות. אני לא סוציולוג, כן, אבל אני כן קראתי בתחום הזה לא מעט. אני אגיד ככה. דבר ראשון, לא כולם אוכלים ככה. forget it, בסדר? רוב האנשים לא אוכלים ככה כל יום. אבל כשהם חושבים על ארוחה טובה, על זה הם חושבים, בסדר? או כשאנחנו מנסים לדמיין ארוחה, אנחנו לא מדמיינים מה שאנחנו אוכלים בפועל. אנחנו מדמיינים איך ארוחה צריכה להיראות, ארוחה אידיאלית. והדבר השני זה שלאיך שאתה אוכל, יש ביטוי באמת באמת עמוק של המעמד החברתי שלך, של מי אתה. כלומר, צריך להבין, לאכול ככה צריך תשתית, קודם כל צריך חדר גדול, צריך ספות, צריך משרתים. מי שאוכל ככה הוא מלך, כן? זה הערה שנייה, ויש אפילו חדר שהוא חדר כזה. אני רוצה להראות לכם תמונות, אני מקווה שעכשיו תראו את זה. אם לא תעשו אחרי זה גוגל. החדר הזה, למי שמזהה, הוא בבית המידות בציפורי. מישהו מכם היה שם פעם? יש בציפורי בית שנקרא בית המידות, ששם אחד מהמוקדים בחפירות, שם זה החדר הזה שיש לו פסיפס מאוד מרהיב, שמאוד אוהבים לדבר, אתם רואים פה עם הסמן, יש פה בפסיפס דמות של אישה מאוד יפה, שאוהבים לקרוא לה מונליזה של ציפורי. ורוב האנשים שבאים לחדר, אני אגיד לכם מה הם עושים, הם מנסים לפענח את כל המוטיבים שיש כאן, אני אשתף אתכם סתם בחוויה, הייתי שם כמה פעמים. פעם אחת הייתי שם, כשלמדתי בחוג לתלמוד באוניברסיטה העברית, אנשים מלומדים, עשו טיול של החוג, ונסענו לשם, ואני אומר לכם שרוב האנשים שהיו שם, כולם במשכלה אקדמית בתחום הפילולוגי וכו', אנשים שאני מאוד מעריך, אבל רובם קראו את ההסברים למעלה, שמסבירים את המוטיבים. הייתי שם פעם אחת עם ההורים שלי, ואבא, זיכרונו לברכה, שהיה ראש השיבה, פשוט הצביע על הרצפה והתחיל להסביר לנו את כל מה שכתוב שם. זה היה, הוא קראת היוונית מהרצפה ביוונית, כן? אז זה היה מדהים בשבילי, אבל רוב האנשים מסתכלים שם על דבר אחד. אני יהודי קצת משונה, תלמידים שלי יודעים את זה, אני בדרך כלל אשים לב לדברים שאחרים לא שמים לב. מה שהכי הפתיע אותי, זה החלקים בפסיפס, אתם מוזמנים לראות, שהם דווקא לבנים, הם חלקים, רואים את זה? רואים את הדבר הזה? פה הפסיפס היפה, ופתאום רואים שפה הוא תופס את כל החדר, ופה פתאום הוא נכנס. רואים את זה? אריאל, אתה יכול לסמן לי, רואים? פה יש תמונה שמישהו עזר לי, דידקטית, ותראו מה הוא כתב פה. רואים מה הוא כתב? קאוץ', קאוץ', קאוץ'. יודעים למה החלק הזה לבן, ולמה החלק הזה לבן, ולמה החלק הזה לבן? יודעים למה? כי פה היו ספות הסיבה. רואים את זה? חבל לעשות פסיפס יפהפה, ולחסות את הפסיפס עם הספה שלך, כן? אז הכניסו פנימה את הפסיפס,
כדי להציב פה ספה, פה ספה ופה ספה. בחדר הזה נקרא טרקלין, שמתחבא בו מספר, מספר בלטינית, גם באנגלית, מבטאים אותו כמעט אותו דבר. איזה מספר מתחבא פה? טרקלין, איזה מספר? 3. 3, תודה, טריו, כן? המספר 3. למה הוא נקרא טרקלין? כי יש בו 3 ספות, בסדר? למה לא סוגרים את הרוח הרביעית? אתם יודעים למה? כדי שהמשרתים ייכנסו ויתנו אוכל. אתם יודעים, אפילו היה להם היררכיה, זה גם גמרות מפורשות, כן? אבל היה להם היררכיה, מי יושב איפה? איפה ישב האיש הכי חשוב בטרקלין? זה, האמת, מי שמסתקרן, יש בזה הבדל בין מקורות ארץ ישראל לבין הבית הבא בבלי. יש חוקר בשם ג'פרי הרמן, כתב איזה מאמר מאוד יפה, שבו הוא דן בהבדל בין סדרי הסעודה בבבל וארץ ישראל, לפחות בתרבות ההלניסטית, הספה הזאת, האמצעית, היא הספה הכי חשובה, והמקום הכי חשוב הוא אמצע הספה, אז למה המונליזה מציפורי, למה הנוף הכי יפה בחדר, היא אישה יפה, למה זה בדיוק פה? כי פה ישב האיש הכי חשוב. בסדר, אתם איתי? ומי שמסתקרן יותר, הוא מוזמן, זה ספר שאני מודה שאחרי שנודע לי מי כתב אותו, קצת קשה לי לצטט ממנו, ואני כבר עברתי לספרים אחרים, אז זה דף ישן, ונתקעתי עם ה... גם זה מתורגם לעברית, כל השאר באנגלית. אדם בשם ג'רום קרקופינו, שכתב ספר חיים יום ברומא, זה חלק מהסכולה ההיסטורית שהתפתחה עוד לפני מלחמת העולם השנייה, שניסו לא לתאר את ההיסטוריה של המלכים, את ההיסטוריה של היום-יום. אסכולת הענל, והקרקופינו הזה, אני אומר, קשה לי לצטט אותו, כי הוא היה שר בממשלת וישי בזמן מלחמת העולם השנייה, אבל הוא כתב ספר מאוד מעניין על חיי יום-יום ברומא, וכשקוראים את התיאור שלו, א', רואים כמה הוא חופף למה שראינו במקורות חז"ל. זה לא מפתיע אותי בכלל. וב', רואים אפילו איך משנת פסחים כמעט משוחחת עם, מה שהחיבור שלו מתאר, כן? בואו נעשה קצת ללמוד משנת פסחים, כן? מתי היו אוכלים? אוקיי? אז תראו מה הוא כותב. שעת הארוחה אצל רוב הרומאים הייתה אחרי המרחץ, כלומר בסוף השעה השמינית בחורף והשעה התשיעית בקיץ. אתם מתחילים לאכול? מה זה שעה התשיעית? אז מה אומרת משנת פסחים? איך היא נפתחת המשנה האחרונה, הראשונה של הפרק האחרון? ערב פסחים סמוך לחשיכה לא חד. מתי זמן הארוחה? שעה סמוך לחשיכה. למה המשנה אומרת לא לאכול בשעה הזאת? מסיבה פשוטה, זה השעה הרגילה של הארוחה. לא לאכול בה, לחכות במתי? לערב. כן, אני ממשיך. העשירים, זאת ארוחת העשירים, אף אחד לא אוכל ככה ביום רגיל. לכן מה המשנה צריכה להגיד? אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיעשה. מה תוספות שואלים, פסחים צדיק ט' עמוד ב', מה, עניים פטורים מהמצוות? וזה ברור שאני בעצם ביום יום שלו לא מסוגל לאכול ככה. אז היינו חושבים לא שהוא פטור מהמצוות, אלא זה לא נוגע לו, הוא אני. בליל הסדר, הרעיון הבולט הוא כולנו בני חורין. זה בעצם הרעיון הבולט של ליל הסדר. כלומר, כולנו בני חורין, איך מבטאים את זה, דרך איך שאנחנו אוכלים, כן? זה לא רק הסיבה, זה גם שכמה כוסות יש לעני. 4, מה הכוונה? שיש לו ארוחה עם תפריט של עשירים, לא רק הוא שוכב על ספה ואוכל את מה שהוא אוכל כל השנה. הוא באמת אוכל תפריט אחר. יש סיפור מופלא על סבא רבא שלי, בית הלוי, שפעם בא אליו ילד, שהוא הרב של סלוצק, ילד ממשפחה מאוד ענייה, ויתום, והוא בא לרב ואמר, אמא שלי מבקשת לשאול אם אנחנו יכולים לצאת ידי חובת 4 כוסות בחלב. אז הרב הוציא עם הארנק שלו כסף, ונתן לו כסף, אמר, בוא, תלכו ותקנו יין. ואחרי שהוא הלך, שאלו אותו, למה נתת לו כל כך הרבה כסף? זה הרבה יותר ממה שבקבוק יין עולה. אז בית הלוי, האדם מאוד חריף ופיקח, הוא ענה, מי שרוצה לשתות חלב בליל הסדר, אז גם אין לו בשר. אז נתתי לו כסף גם שיקנו בשר. כשאומרים 4 כוסות, מתכוונים למכלול שלם של ארוחת גורמי, ארוחה שמבטאת מעמד חברתי. אוקיי, בואו נתקדם, אוקיי, הוא מתאר פה את הסביבות, תראו. איפה אוכלים? בטריקליניום, זה הטרקלין שדיברנו קודם. הוא מתאר את החדר או קוקפליים מרוחבו. זה נראה לכם מלבן? גם לי.
כן, בסדר? נמשיך. עכשיו הוא צריך לתאר מה זה הסיבה. חדר האוכל קיבל את שמו מן הספות, ששלושה יוכלו לשבת בהם בהסיבה. ואז הוא מתאר גם למה הם אהבו את זה, כי הבטן לא מקובצת, אוכלים בנחת, אוקיי? זה סימן לעדינות ומעמד חברתי גבוה. עכשיו מי שמכיר גמרא פסחים קופחת, הוא יראה שהכל משתקף פה, אוקיי? מעמד האישה בחברה משתקף בזה. נשים לא היו מסיבות, אני רוצה להסביר, בחברה שלהם לא להסב, מה הכוונה? שאתה לא נמצא ליד השולחן. אז בימים קדומים האישה יושבת לאכול למרגלות בעלה, אבל המטרונית הרומאית היא לצד בעלה. אז מישהו זוכר את הגמרא בקופחת? אישה לא מסיבה, אבל אם היא אישה חשובה, היא מסיבה. זה בדיוק הדבר הזה. נכון? מה אומר הרמה אצלנו? כל הנשים חשובות. אני מזדהה עם זה מאוד, כן? הוא ממשיך בו, הם הנשים שלנו יושבות ליד השולחן, חלק מהשיחה, הם שוות ערך בתרומה שלהם לחברה, בכל ההיבטים, כן? הלאה, הוא ממשיך בו, מתאר, ילד, לא יושב ליד השולחן, כן? אני עבדתי הרבה שנים בקיבוץ הדתי, הילדים שם לא היו אוכלים בהכרח עם ההורים שלהם, היו מקור להפרעה, לרעש, כן? סליחה, סגרתי סוגריים, כן? כפריים לא אוכלים ככה, כן? תחשבו על הגמרא שם, על השמש, על תלמיד בפני רבו, בסדר, אני רואה שאני צריך לסיים תקף, אוקיי? יש פה תיאור של מי יושב איפה, אחרי זה גם יש בו תיאור של הרומאים לא ידעו את המזלגות, הם אוכלו בצבעותיהם, וכן היו חייבים לרחוץ ידיהם לעתים קרובות, לפני האוכל, אחרי כל מנה. גם היום אחד מהמלצות הקורונה זה כל הזמן לשטוף ידיים, נכון? אוקיי? משקה ראשון, אחרי זה יין דבש, אחרי זה כל מיני פרפראות. עכשיו אבל תראו, הם יהיו מוזגים את היין, כולם מכירים את זה גם כן, ותראו מה הם מתארים גם למה זה קרה. זה הגיע לו בסופו של דבר לעוללות. זה הגיע בסופו של דבר למקומות גם שליליים. יש פה בהמשך תיאורים שאני לא אכנס להם, גם לא הבאתי אותם, איך הם היו מנסים כמה שיותר להתעולר. אם עכשיו נחזור לליל הסדר שלנו, עכשיו נעשה סדר בכל המערכת, נעבור את המסע של אחרית הדבר מראשיתו, זה ברור לכל אדם שהרעיון הבסיסי של ליל הסדר היה לקחת את המבנה של סעודת בני חורין, שיש לזה גם רציונל הלכתי, זה מבטא את הרעיון של ליל הסדר, שאנחנו בני חורין, ולשלב אותו עם מצוות הלילה. עכשיו, הרעיון הזה הוא רעיון מאוד יפה. אני לא חידשתי פה כלום, דרך אגב. יכולו לקרוא על זה מאמרים כבר 60 שנה על זה. לא חידשתי פה שום דבר. וזה שהרציונל הוא מאוד יפה. ליל הסדר בעצמו, המצוות הבסיסיות של הלילה, הן מצוות שמשלבות מאכלים עם דיבור. מאכלים עם דיבור. פסח, מצה, מרור, סיפור יציאת מצרים, ארוחה הוא גם ביטוי למעמד חברתי, והוא גם מסגרת לשיחה. מה שחכמים בעצם אמרו זה, נעשה סעודת בני חורין בבתים שלנו, ובמסגרתה מה אנחנו נעשה? אנחנו נשלב את מצוות הלילה. וככה אנחנו נספר באופן מלא, כשמשלבים את החוויה האנושית עם המצוות של התורה, אנחנו נספר ביציאת מצרים ונבטא את חירותנו. אני חוזר לתחילת השיעור, הלילה הזה רוב חלקיו הם לא משונים, אלא הם שונים. זה לא משונה שמסיבים, זה פשוט כיף להסב. כשאתם הולכים למלון, אוקיי? או שאתם הולכים מרגישים קצת בני חורין, נגיד, כן? אתם לא מרגישים משונה, זה נכון, אתם לא עושים את זה כל יום, בבית אתם שוטפים כלים. אבל זה נחמד לכם, נכון? אתם לא אומרים, וואו, how strange, נכון? אתם אומרים כמה נחמד, נכון? כי אנחנו אוהבים לפעמים את החוויה הזאת, כן? מה נשתנה מתחיל, הוא לא חושב שהלילה משונה בכלל. הוא חושב שזה לילה שונה, הוא מה בעיקר שונה בו, אני חוזר לנתן. מה ששונה בו זה שלושת המצוות שלו, פסח, מצה ומרור. אם עכשיו אנחנו נחזור לשאלות של מה נשתנה במשנה הארץ ישראלית הקדומה, אנחנו נראה דבר מאוד פשוט. השאלה השנייה היא מצה, השאלה השלישית היא פסח, נכון? והשאלה הראשונה, עכשיו בוא נפענח את סודה, מה זה אנו מטבלים פעם אחת ולילה הזה שתי פעמים? הטיבול הראשון הוא לא מוזר בכלל, נכון? ולאיזה טיבול שואלים? השני. מי הוא הטיבול השני? המרור.
אז מה בעצם שלושת השאלות של מה נשתנה? נתן, אתה יכול לפתוח מיקרופון להגיד עכשיו? נתן, פסח, מצה ומרור. יפה, שלושת השאלות היו פסח, מצה ומרור, והנה רבן גמליאל עונה על השאלות האלה. מה אנחנו מסבירים לילדים שלנו? למה הלילה יש פסח, מצה ומרור? מסיבה מאוד פשוטה. בגלל הפסח, בגלל שפסח המקום. לפי מיטב הבנתי, השנה זה המצווה שצריך לדבר עליה, על פסח המקום, על בתי בני ישראל. צריך לחשוב היטב על פסח מצרים כאב טיפוס של הצלה מנגף. מזמין אתכם ללמוד את שמות פרק י"ב י"ג, ותראו כמה זה משוחח איתנו. באמת, כמה זה משוחח איתנו, כן? הקדוש ברוך הוא הכניס אותם לבית, אבל ממש תראו ברש"י, הוא מציל אותם כשהם שומעים בקולו. כאילו, אם אנחנו נעשה את מה שנכון, אז הנגף נמנע, זה לא הוקוס פוקוס הוא מציל, כן? מסבירים לילד למה מצא, מסבירים לילד למה מרור. בעצם ליל הסדר במקור איננו לילה משונה, אולי לילה חגיגי, שמשהו מיוחד בו זה השונות. אבא, אתה יכול... כן, מי פה מאיר? רגע. מי מדבר איתי, כן. לא הבנתי מי מדבר, אבל הוא מוזמן, אם הוא רוצה. טוב, אז היות והוא לא ממשיך, אז אני אמשיך, אוקיי? מה שבעצם עושים בליל הסדר זה אנחנו, באמצעות לילה חגיגי עם משולב מצוות, אנחנו גם מנצלים את המיטב שבתרבות האנושית, זאת האמת. חכמים לא עשו ולא אמרו, בואו נזרוק לפח את כל מה שהרומאים עושים, אבל הפוך, הם... אימצו את המיטב ואמרו, אנחנו נבטא את עצמנו גם דרך הקודים התרבותיים האלו. וכך אנחנו, בתוך ההווה, אנחנו נתחבר לזיכרון העבר. עכשיו, מה קורה לליל הסדר? קורה לדבר מאוד פשוט. מעצבים אותו כנראה בדור יבנה, בתוך קונטקסט סוציולוגי מסוים. אתם יודעים מה קורה עם השנים? קורה דבר מאוד פשוט. הסוציולוגיה של האוכל של יהודים במקומות שהם גרים משתנה, אבל עכשיו זה נמצא בליל הסדר, למה? כי כך כתוב במשנה, הוא אמר את זה בצורה הפשוטה, הוא נמצא עכשיו בליל הסדר, היעדר הקוד הסוציולוגי, אנשים לא מבינים את השפה, כן? אבל תדעו שיש המון דברים שאנחנו עושים אותם בהלכה היום, שפעם הם היו קודים תרבותיים שאנחנו לא מבינים אותם. אני אתן דוגמה, זה רק להמחיש את הרעיון. לקרוא את הבגדים ששומעים בשורה רעה. כל מי שקורא תנ"ך יודע, בן אדם שמע בשורה רעה, מה הוא עשה לבגד שלו? קרא אותו, נכון? אמת? היום, למה אנשים קוראים את הבגד, או מתי הם קוראים? שהאיש חברה קדיש אומר להם עכשיו לקרוא, כן? כי זה איבד את הספונטניות של המבח. בוא ניקח עוד דבר, תעניות. לנו היום התענית, קשה לנו יותר לראות אותה כאיזה משהו ספונטני שמביע משהו מיידי שיש לנו, כן? זה לא מדויק לגמרי, יש עדיין שביתות רעה, אבל יש המון קודים תרבותיים שבחלוף השנים בני אדם מוצאים קודים אחרים, כן? עכשיו, מה שקרה לילה הסדר זה דבר מאוד פשוט, פתאום מנהגי הסעודה מתחלפים, ואז עולה דילמה אמיתית, דילמת ענק. אם אני מוותר על החלקים של הערב, שהם היו מצד בני החורין, מתוך הבנה שהם כבר לא אומרים לי את מה שהם אמרו, או האם מה אני עושה, האם אני ממשיך לעשות אותם, אבל מה אני חייב לעשות? להטעין אותם במשמעות חדשה שייתן לו ערך אחרת לשמה לעשות את זה. והאמת היא שזה לא מובן מאליו איזו אופציה היה נכון לבחור. אני יכול למשל להביא לכם דוגמה שבחרו אופציה באמת לוותר, והכוונה שלי לפסק ערביה, אחד מגדולי בעלי התוספות בגרמניה בתחילת מאה ה-13, שוויתר על ההסיבה, כן? כולכם מכירים את החוויה המוזרה הזאת שאנחנו מנסים להסיב על כיסא? זה כמו לנסות לישון בטיסות לואו-קוסט, שמי יודע מתי פעם הבאה נטוס, כן? אבל זה משימה בלתי אפשרית, כי אי אפשר לישון על כיסא, כן? צריך להסיב על מיטה, כן? כלומר, אנחנו היום, בני החורין לא מסייבים, אז באמת תראו מה הרביה אמר. הנה, נראה לכם מה נשאר מזה, כן? כלומר, הרביה אומר, בזמן הזה, שורה 115, שאין רגילות בארצנו להסב, שאין רגילות בני חורין להסב, ישב כדורכו. עכשיו תשב על כיסא יפה, כאילו, הכיסאות זה סלון, כן? מה שהרמה, מה נשאר מזה להלכה ברמה, רק שתדעו, הרמה כותב ככה, הגברים
שחייבים להסב מעיקר הדין, הם ימשיכו להסב, למרות דברי ערביה, אבל הנשים שעיקר הדין פלטר אותם, וכל הנשים שלנו חשובות, אז אומר הרמה, הן יכולות לעשות כמו ערביה, כן? בסדר, אני לא ארחיב בזה, אבל אם היא אופציה אמיתית להגיד, קוד, הסיבה הוא קוד, ואיבד את הקוד, הרעיון הוא לשבת כמו בן חורין, היום בן חורין יושב על כיסא, אבל האמת היא שהנוסח של מה נשתנה מספר סיפור אחר, שהדרך המלך שחכמים בחרו בו, הוא להשאיר את החלקים בערב, ולהטעין אותם במטען חדש, תוך כדי עריכת האטמות המתאימות, והדבר הזה הוא תהליך שאפשר לעקוב אחריו כבר בגמרא. די לעבור, לא צריך אפילו לעבור תקופות, די להיות בתקופת התלמוד, ולעבור דירה מתרבות לתרבות, כלומר, מארץ ישראל לבבל. ארץ ישראל היא תחת ההשפעות לתרבות הרומית, ואילו יהודי בבל הם חיים בתרבות יותר מזרחית, תחת ההשפעות של החברה שסביבם, החברה הססנית, הפרסית, ושם גם מסיבים, אבל הסיבה היא קצת אחרת, וגם הטיבולים אחרים. כן, אני חוזר על ההזכרה של המאמר של ג'פרי הרמן, שמתאר את זה מאוד יפה. עכשיו תראו מה קורה בגמרא, שרבא קורא את השאלות של מה נשתנה במשנה. תראו את זה גמרא בפסחים, בקופת זין עמוד א', תראו מה רבא שואל, אמר רבא, אתו כל יום על אוסגי הדלמת בלין על חד זימנה? כמו רבא עמד לפניו הנוסח הראשוני, שבכל הלילות אנו מטבלים פעם אחת, הלילה זה שתי פעמים, מה רבא אמר? זה לא נכון, אני לא מטבל אף פעם, גם לא פעם אחת. מה קרה פה? בדיוק מה שתיארתי, בארץ ישראל היו רגילים לטבל את הפרפרות, בבל זה לא היה נהוג, אז מה רבא שאל את עצמו, איך אני יכול להגיד את זה? עכשיו האמת הייתה לו אופציה מאוד טובה, אתם יודעים מה הייתה האופציה? להפסיק לטבל. כי הטיבול מאיפה מגיע ראשון? מסעודות בני החורין. תחת זאת, הוא בחר במשהו אחר, הוא בחר להשאיר את הטיבולים ולהתקן את הנוסח של השאלה. אז רבא הציע ניסיון אחד, שבכל הלילות אין אנו חייבים לטבל אפילו פעם אחת, אז זה שתי פעמים. רב ספרא ענה לו שזה מסובך מדי לילדים, וכך הגענו לשאלה המוכרת שלנו. אמר רב ספרא שבכל הלילות אין אנו מטבלים אפילו פעם אחת, הלילה זה שתי פעמים. פה הייתה הכרעה היסטורית, ההכרעה הייתה להשאיר את הטיבולים, אבל להתקן את השאלה. וזה כמובן מה חייב לשאול, אז לשם מה הטיבול הראשון? והנה מי התנדב להיות ההסבר, כדי שיראו התינוקות וישאלו. הדבר הזה קורה בתקופת הגמרא לטיבולים, והדבר הזה יקרה מאוחר יותר בתקופת הגאונים לעוד דברים. מה יקרה לשאלה של קורבן פסח? הרגישו שהוא לא רלוונטי, ישמיתו אותו. מה יקרה בתקופת הגאונים? יוסיפו שאלה על הסיבה, כי גם הסיבה פתאום הפכה להיות משונה. כנראה שבתקופת התלמוד זה עוד לא היה משונה, ומה שנוסיף זה שמה שרבא עשה הוא עם מהפכה כפולה. לא רק שהוא עדכן את נוסח השאלה של הטיבולים והחליט להשאיר אותה, אלא הוא גם בעצם ביטל את שאלת המורור. כי אם השאלה במקור של הטיבולים הייתה על המורור, אין אנו מטבלים פעם אחת, על איזה שתי פעמים, שאלת המורור, מה קרה אחרי שזה הפך להיות אין אנו מטבילים? זה שאלה לטיבולים. אז מה עם שאלת המורור? אז מפה באה רק בתקופת הגאונים השאלה, שבכל הלילות אנו אוכלים שער ירקות, הלילה הזה, מורור, שכולכם יודעים שהוא לא יושב טוב על המשקל של כל מה נשתנה. כי איך כל שאר השאלות במה נשתנה? בכל הלילות אנו עושים X ו-Y, הלילה הזה רק X, נכון? ופה זה לא עובד. כי לא אומרים בכל הלילות אנו אוכלים גם מרור וגם שאר ירקות, הלילה הזה רק מרור, זה לא נכון. מותר לאכול עגבנייה ולפפון בליל הסדר, כן? ולכן זה לא יושב טוב, כי הוא מאוחר. בסופו של דבר, מה נשתנה הוא סוג של מראה, בעצם הסיפור של כל ליל הסדר. זה מראה למעבר מלילה חגיגי שונה ללילה משונה. זה מראה למעבר מלילה שעוצב בקונטקסט אחד, שהמשיך להיות עם חיות עצומה, שמראה בעצם כמעט מראה על איך ההלכה משתלשלת מדור לדור, וזו היכולת
להטעין משמעויות חדשות, לשמר רציפות בין החוליות שלה, זה הסיפור הגדול של מה נשתנה, שמי שעמד על הדברים האלה מאוד יפה, זה הגאון הגדול, הנציב מוולוז'ין, שהוא הציע את הרעיון הבא בהקדמה שלו להגדה שלו של פסח. הוא כותב ככה, למה מטבלים ידיים למשקה? אז הוא אומר ככה, לא קשה, מכל מקום, בסדר הנהיגו כמו בזמן אכילת פסח. אתם יודעים איך אני מנסה לאכול בליל הסדר? כמו שאכלו פעם. ככה הנציב כותב. הוא על רקע זה רוצה להסביר את הקיטל. אני ממנהג בני אשכנז, לובש קיטל בליל הסדר. פעם הבן שלי, כשהוא היה בן 4, שאל אותי, אבא, למה אתה לובש חלוק של רופאים בליל הסדר? זה ממש השאלה הזאת שהנציב מביא אותה. הנציב מזכיר שהסיבה היא שמנסים לדמות את הלבוש שהיו אוכלים פעם, שהיו מתלבשים פעם בזמן ארוחה כזאת, כן? וכך, סופו של דבר, ליל הסדר הוא לילה שכאמור הוא לילה חגיגי, הוא לילה שעם הזמן חלקיו הפכו להיות משונים והטעינו אותו במשמעויות חדשות, כדרך הויטליות, החיות שיש להלכה. הוא לילה שרוצה מאוד לעורר את הילדים להיות שייכים להזדהות. אני רוצה לסיים רק בבקשה אחת מכם, וזה מה עונים לילד ששואל שאלה כדי שיקירו התינוקות, מה לא לענות לו? אני אספר לכם חוויה שלי, אתם יודעים שהאחים שלנו צורבים בנו כל מיני חוויות. אז פעם אחת קרה לי שנפלתי בפח. שאלתי שאלה על משהו שעושים אותו כדי שישאלו התינוקות. אתם יודעים מה התשובה שקיבלתי, למה עושים את זה? שרוצה לנחש? אף אחד, כדי שישאלו התינוקות. ככה ענו לי. אתם יודעים מה אמרו לי, האחים שלי? אתה תינוק. ככה הם אמרו לי. אתם יודעים מה אני למדתי? לא לשאול. חוזר לפרופסור מטט שסיפרתי קודם. האמת, היום אני מאוד שמח להיות תינוק ולשאול הרבה שאלות. אני עומד מול המציאות ומבולבל לגמרי. מה שאני רק רוצה להגיד הוא, התשובה היא לא כדי שישאלו התינוקות, זו לא התשובה. הסיבה שאנחנו עושים את זה הוא כדי לעודד אותו לשאול, אבל התשובה היא אחרת. התשובה היא כי זה לילה חגיגי, כי זה לילה מיוחד, כי אתה חלק מסיפור גדול, וזה מה שנותן זהות לאנשים. אנחנו חיים בעולם עם משבר זהות ענק, שמוקדם להעריך איך סיפור הקורונה מפרמט אותנו מחדש, ואיך אנשים יגדירו את עצמם. זה מאוד מוקדם, אבל זה ברור שזה מה שליל הסדר מנסה לעשות. שיהיה לנו סיפור, שיהיה לנו נקודת אחיזה, מי אנחנו ומה אנחנו, מה שאני מאחל לנו, שנזכה לישועת השם, שנדע שהישועה לא באה מלמעלה, הישועה מתחילה מלמטה. כלומר, הישועה מתחילה, כשאנחנו פועלים נכון ובאחריות, אז יש את מי להושיע. ואני חוזר על הקריאה הגדולה שלי מתחילת השיעור, להבין שהשנה הזאת השתנתה מכל השנים, שהחיים שלנו מתנהלים בתוך הבית. ובעזרת השם, שנזכה בתוך הבתים לאווירה טובה, לרוח טובה, ומכוח זה לעריבות ענקית אחד על השני לישועת השם. אני מזמין מי שרוצה לשאול שאלות, אם הם רוצים, אפשר לפתוח את המיקרופון. בבקשה, יש מישהו כזה? צ'אטים, בואו נראה מה שאלו אותי בצ'אטים. התוספת גם בגמרא ברכות. אוקיי, חשיבות, בקיימברידג', אוקיי, בסדר. יש מישהו שרוצה לשאול עוד משהו? אז אני מזמין לפתוח מיקרופון עם מי שרוצה להגיד חג שמח אחד לשני, להתראות. שמח הרב, תודה רבה. תודה רבה הרב. חג שמח, תודה רבה. תודה רבה הרב.